שלום חברים, שמי יבגני, אני בתפקיד של System Engineer בחברת Wix, ואני אחד מהתורמים בפרויקט וולט אצלנו, מבנייה ותחזוקה התשתיות ועד לאסטרטגיות של ניהול סיסמאות, וכמובן תהליך של מיגרציות. הצטרפתי לפני שנה ל-Wix, וכמעט באותו זמן קמה שאלה, מה אנחנו עושים לא נכון בנושא הזה, איך אפשר לשפר ומה ה-best practices. אתם בטח יודעים שלשנות מערכת שכבר בנויה או להתחיל מההתחלה, זה שני דברים שונים לגמרי. עשינו הרבה עבודה כדי שכמעט אף אחד לא ירגיש את השינוי, כי בסופו של דבר זה נטו סקיוריטי, ו-end user לא צריך להיות abused. היום כבר שאנחנו עמוק בתהליך, הוזמנתי לספר על החוויה שלנו בדרך למערכת סודרת של ניהול סקרטים, שזה חלק משכבה של זירו טראסט, שגיא הסביר לפני זה. אז רציתי לתת לכם קצת רקע על Wix, פשוט רק שתבינו על איזה סקייל מדובר. Wix נותן סאס לאונליין פרזנס, אתם יכולים לקבל בכמה קליקים אתר, חנות, וידאו, צ'אט, מסעדה וכולי. והכל אפשר לבנות לפי יכולות שלכם, מבייסיק דרג אנד דרופ עד לקודינג בתוך IDE, מייצוב פשוט ועד למשהו מורכב עם מעצב מקצועי. היום יש לנו יותר מ-200 מיליון לקוחות, ובכל העולם, אז לפחות יש 200 מיליון אתרים, ואני לא מדבר על כמות צופים באתרים האלו. ובפנים בתוך הארגון יש כמות מפתחים אדירה באזור 3,000 איש, אז צריך להתייחס לכל אחד ולתת פתרון יעיל שמתאים לכולם. זה אתגר לא פשוט. יש מפתחי סקאלה, סקאלה, נוד, פייתון, גו, רצים על קוברנטיס או שרתי בר מטל או סרוורלס, יש סרוויסים שהם זמינים ללקוחות, יש סרוויסים ש... תשתיות שעולם אחר לחלוטין, אז סקייל הוא מטורף. כשהבנו כל האתגרים שיש לפנינו, אז התחלנו לבנות מפת דרישות. כאן אני אספר בחי לב על הבולטים המרכזיים שהם עולנו. דבר ראשון, אנחנו צריכים מערכת מפוזרת וחיילי אבלבל, כי יש לנו דאטה סנטרים בכל העולם. דבר שני, אנחנו רוצים שיהיה לנו סורס אחיד לכל סקרטים בארגון שקשורים לפרודקשן. לפני זה הכל היה מפוזר בקונפיגוריישן מנג'ר, בכל מיני מערכות יותר קטנות, ואפילו בפליין טקסט בתוך גיט. זה מאוד קשה לתחזק לייף סייקל של סקרטים במקרה שזה קומפרומייסט. דבר שלישי, גרנולריטי. אנחנו רוצים שסרוויס רק יקבל מה שמגיע לו. לפני לא היה לנו היררכיה והכל היה שטוח, בעצם זה role base. ודבר מאוד חשוב, שיהיה לסקרטים שלנו אינטרפייס יעיל, לסרוויסים שלנו, סליחה, אינטרפייס יעיל ומאובטח למשיכת סקרטים. אחרי שבנינו כל המפה, אנחנו הגענו להסכמה שוולט זה מה שמתאים לנו לפי הדרישות. ואז המסע שלנו התחיל. קיבלנו דרישות מ-Security Division. הפואנטה הראשי הייתה שסקרטים לא יכולים להיות בפייל סיסטם, רק on memory. במקביל התחלנו לבנות מערכת שהיא באמת מפוזרת בכל העולם, שהיא אקטיב-אקטיב, יש לה רפליקציות מלאות וסנאפשוטים של בקופים, ובנוסף היא highly available. כאן הבנו שאנחנו צריכים Enterprise, כי לבנות מה שאמרתי קודם אפשרי גם בגרסה חינמי, אבל יהיה מלא פיתוחים של טולינג פנימי, ועדיין יהיו כל מיני bottlenecks וגפים מבחינת פרפורמנס, כי אינטרפרייז נותן לנו מולטי-ריד מכל וורקרס לדוגמה, ועוד כל מיני פיצ'רים נחמדים, כמו name-spacing, performance replication, disaster recovery וכולי. וזה מאוד חשוב בסקייל. עשינו מלא POCs מבחינת איך הסרוויסים שלנו ידברו עם וולט, מה המנגנון האותנטיקציה שהם צריכים לעבור מול וולט. מערכת נותנת מבחר אדיר מקוברנטיס אותנטיקיישן עם סרוויס אקאונט ועד לפרופרייטרי אפרול של וולט.
מגיט-האב ועד לקלאוד פרוביידרס, וכמובן LDAP או EDC וכו'. כמובן שקיבלנו דרישה מסקיוריטי שאני דיברתי קודם, הפריימורק טים שלנו התחילו לעבוד, לעשות אינטגרציות מול SDK של וולט. הפואנטה הייתה שסרוויסים ימשכו סקריטים בזמן אמת, רק מתי שהם צריכים אותם. המיילסטון הבא שהשגנו, העברנו כל הסקריטים של אינפרסטרקצ'ר להשתמש בוולט. עשינו איזולציה בין כל האזורים רגישים בעזרת ניימספייסים של וולט. כל ניימספייס זה כמו קלאסטר בודד, עם פוליטיקות משלו, עם הגדרות משלו. קטע נחמד שוולט נותן, זאת יכולת לעבוד בקווטות. הפחד שלי היה שמישהו מבפנים יעשה לנו דידוס. ובוולט אפשר לקנפק קווטות ולהתגבר על זה מבחינת כמות ריקווסטים פר ניימספייס לדוגמה. זה בקצרה מה שעשינו, אבל כמובן יש לנו עוד מה לעשות. היום אנחנו בודקים לואות ללא הפסקה וסטביליטי של מערכת. תהליך מיגרציה הוא יימשך עוד תקופה מסוימת. אנחנו בונים טולים לכל מיני פיילאוברים. וולט נותן את API אינטרפייס, אבל אנחנו בעצמכם חייבים להחליט מתי אנחנו צריכים לעשות פרומושן או דימושן לקלאסטרים בפרפורמנס או דיזאסטר אפליקיישן. אני יכול להגיד שזה פרויקט מאוד מאתגר, ומבחינתנו ניהול סקריטים מסודר זה אחד מהגורמים בפרדיגמות של Zero Trust. זהו. תודה.